יושבת בפארק היפה הזה, ואני נזכרת שבדיוק בפארק שכזה התחלתי להרגיש שמשהו אצלי לא כל כך בסדר. הכל בעצם התחיל עם החוויה האישית שלי לפני 8 שנים. כשילדתי, חוויתי דיכאון אחרי לידה, דיכאון מאוד מאוד קשה. חוויה שבזכותה זכיתי לברכה מאוד מיוחדת. ברכת אביה. אביה חמודה, ברוכה הבאה. ברוכה הבאה מתוקה שלי, הגענו הביתה. ברכת אביה זה מונולוג, הצגת יחיד באורך של 45 דקות, בליווי מפגש ודיון עם הקהל. היא כל כך חמודה, והיא כל כך מתוקה. אתה רואה אישה שהיא במצוקה, אתה רוצה לעזור לה, אתה לא יודע איך. תניחי את הראש על הכתף. אני לא אוכלת ואני לא שותה כבר 3 שבועות מאז הלידה. פסיכולוגיות, גם עובדי רווחה ועובדי קהילה, טיפת חלב, דיברו על דיכאון אחרי לידה. אבל זו פעם ראשונה שבאמת שומעים את זה בגלוי. אני עומדת ליד המסך, מבוישת, מתפללת שהאדמה תבלע אותי, ואחד הלקוחות בדרך אל הדלת מהנהן ראשו בנימוס. מרגש, מרגש מאוד. אחר כך לא הרשיתי לעצמי לבוא לעבודה שבוע שלם נתתי לעצמי להתרסק. שבוע שלם נתתי לעצמי לישון ולבכות ולבכות ולישון. אחר כך קצת לאכול וקצת לדבר עם הילדים. מישהו מוכל. הזכר את העניין הזה שכן לגעת, כן להתקרב. זה פשוט לפתוח עיניים. כן לתת סיוע, כן להיות ערניים. לא לפחד לדבר. אני לא יודעת מה יש לי. דיכאון אחרי הלידה? אני הרגשתי שאני יחד איתה על הבמה. רופא? למה רופא? חשוב לדבר עליהם, חשוב להציג אותם, כי באמת אנחנו לא יודעים איך לגשת לזה. כן, יקירה שלי. אני יודעת בדיוק איך זה. אני הייתי שם. יש מי שמעודד. את לא הולכת ומתחזקת, להפך, את רק הולכת ונחלשת. לכאורה את מתפקדת כאילו הכל בסדר, אבל משהו בפנים, משהו שם מתנתק. המון נקודות שהתחברו או לסיפור שלי עצמי, או לסיפור של חברות וואלה, רגע, זה אולי סימן שצריך לחשוב עליו. הבור עמוק וחלק וקר וחשוך. את היית חייבת חבל הצלה, את היית חייבת שמישהו יזרוק לך ככה למטה את החבל ויפסק לך. אני יודע שאת שם, תחזיקי חזק, אני מושך אותך החוצה. זה עושה לי חשק לפעול בעניין, זה עושה לי חשק להיות יותר מעורבת. יש דרך להתמודד, יש הרבה דרכי טיפול. באתי הנה כי חשוב לי, כי את חשובה לי. עזבי את הבושה, כי יש לך כבר תחושה שאת רוצה להתחדש.